בשבת קבוצה של תושבים פלסטינים מעזה, נוצרים, מצאו מקלט בכנסיית המשפחה הקדושה בעזה, ושתיים מהנשים, אימא נהידה אנטון, אם עימאד, והיא מעל 80, והבת שלה סמר, מעל 50, נורו ונהרגו על ידי צלף של צה"ל, צלף, בתוך כותלי הכנסייה והמנזר. בהתחלה לא הייתה תגובה, לא של צה"ל, לא של הדוברים הישראלים, ואז האפיפיור, בדרשה שלו מול כל העולם, גינה את מה שקרא לו רצח על ידי סנייפר, על ידי צלף, וקרא לזה טרור. כך עשו גם ארכיבישופים מכלל אירופה, אירלנד, איטליה, שר החוץ של איטליה התבטא בנושא. ואז שמעתי תגובה של מישהי שהיא סגנית ראש העיר ירושלים, אני לא זוכר מה שמה, בריאיון שואל אותה המראיין באנגלית, ואז היא אומרת לו, אבל אין נוצרים בעזה. ואז הוא חוזר ואומר, יש נוצרים, ושתיים מהם, אם עימאד והבת שלה סמר, נורו ונרצחו, והאפיפיור גינה זאת. היא אומרת, אבל אין כנסיות. אז נאמר לה שאולי בגלל שפגעו והרסו שלוש כנסיות, לצד 300 מסגדים. זה היה כל כך מביך, ש... גם ההתכחשות לאירוע עצמו, גם יושב ראש ועדת חוץ וביטחון התבטא, אמר לא יעלה על הדעת שהיה מקרה כזה. אתמול פתאום יש תגובה באנגלית של צהל שהאם עימאד בת ה-80, אישה פלסטינית נוצריה, והבת שלה סמר חשודות שתצפיתו על כוחות צהל. איזה טירוף, איזה שקר, איזה הספר עקום למעשה נורא שהאפיפיור קרא לו טרור, ובצדק. לצלוף בשתי נשים? עכשיו, זה מה מוכיח שפוגעים בכנסיות לצד מסגדים, שהמלחמה או המאבק הוא לא בין ישראל לחמאס, אלא בין ישראל לכלל העם הפלסטיני, נגד כל עזה, נגד כלל העם הפלסטיני, גם בגדה המערבית, ששם לא חמאס הוא השלטון. רק לסיים, אדוני. הנקודה השנייה, אני מבקש יחס דומה לקבוצת הרוב. לכן, לחינוך חתכתי אותך, אמרתי רק להתכונן לסיים. לשאוף לסיום, אני לא אעריך. הנקודה השנייה שבה מתקשרים קציני מודיעין או שבק או צבא לעיתונאים שמשדרים כל הזמן בלייף מעזה את חיי עזה. את חיים, את המצוקה, את המציאות היומיומית. ומאיימים עליו או על אבא שלו, למשל, שאם הוא לא יפסיק, הוא יחוסל או שהשכונה תופצץ. למשל, זה מה שאמרו לאחמד ג'עפראווי, למועתז עזאיזי, לאנס שריף, למואמן שרפי. חלקם, הבית שלו הופצץ ואבא שלו נהרג. עיתונאים. עיתונאים, לא חמושים, חמושים באייפון ומצלמה. ואיל אל-דחדוח, אל-ג'זירה, אשתו, הבת, הבית שלו חבר הוצץ. חבר הכנסת טיבי, נא לסיים. סאמר אבו דקה מאל-ג'זירה נורה על ידי צלפים ליד בית חולים, ונשאר לדמם 6-7 שעות עד שנפטר. יש, כנראה שמכוונים לעיתונאים של אל-ג'זירה, ושאר העיתונים, כמעט 90 עיתונאים, נהרגו. זה דבר חמור שמחזק את מה שאני אומר, שהמלחמה היא לא בין ישראל לחמאס, אלא כמו שאמרו רבים מחברי הכנסת כאן או משרי הממשלה, לשטח את עזה, אין חפים מפשע מעזה. יכול להיות שצהל ממלא אחרי ההוראות של ערוץ 13,
להרוג 100,000, 200,000. חבר הכנסת טיבי. תודה רבה. תודה. אתה רוצה משהו?